רכבים או אופנועים, ואם עשית בוקס על אי, קפסולה, הכל, כל דבר שיש בו לוט, אז אתה אסור לך לפרוץ או לגעת בלוט. אסור, כאילו אלא אם עבר כבר זון חמישי. אסור רכבים ואופנועים, אסור פומפות וגלשנים של צבא נינג'ה. וצריך לתת הוכחה שאתם ניצחתם, אז תעשו צילום מסך או אחרת לא קיבלתם את הפרס. לכל מי שלא יודע לעשות צילום מסך, שפשוט יעשה צילום מהטלפון. טוב, אני אלך נראה לי לפה, אני אשחק חכם. למה אנחנו 13 אנשים, אבל כל אחד פה טוב רצח. אז אני לא אלך להתנפל על כולם. דיים! טוב, אני אלך לרווין דרילס. שם נראה לי כולם ילחמו ברגע שיהיה אפשר, שזה די יהיה בעיה. ואין ברירה, צריך להתמודד עם בעיות. נשאר עוד 2 זונים. ייי. יש פה איש. הוא לא יכול להרוג אותי. יש פה עוד מישהו. יש פה מלא אנשים. טוב, אנחנו ליד מלא אנשים ויש להם גם מדליה. עכשיו אני די מבין שעדיף להתרחק. אז אני אומר שאני הולך להתקמפר פה באי, ומי שיבוא פשוט נחורר אותו, זה גם רעיון טוב. נשאר עוד מעט זון אחד, אז צריך לעשות את זה מהר. כנראה שבתחנה דלק הזאת כבר היו. פשוט תלך לפה בלי לעצור. רק עכשיו נזכרתי שאסור פומפות, ואפילו לא ידעתי שיש לי בלוט פומפות, אז לקחתי במקום דג. הנה איש. הנה עוד אחד. יש פה מלא אנשים. יש פה עוד הרכבת. יש פה המקום הזה שורץ חיים. עוד 10 שניות נשאר עוד זון אחד. לא יודע אם שמתם לב, אבל מקיפים אותי 3 אנשים עם מדליונים. אני בקצה של הזון, הוא איזה מזליסט. הנה איש. הנה עוד אחד. אוי, לא, הוא מתקדם אליי. לא. אני מתקדם אליי, אני AFK ככה, אני מקווה שהוא לא יראה אותי. הגיע הזון החמישי. אפשר להתחיל להרוג היידה. שהוא כבר מת, אני רואה. טוב, מי שמשחק במשחק הזה הוא טוב ממש, אז אני צריך לתקוף מרחוק ולא לפרוץ, כי אני יודע שזה אני אמות. עכשיו קלטו אותי, נכון? אני מתקרב באיטיות. לא מושך תשומת לב. עוד אחד מת. ויש פה איש. איזה מטורף יש לי. די, יש לי כזה מטורף. וואו, מה אני רואה?
הוא מתקמפר לו פה. בוא נבדוק עוד שחקנים. הנה השולט. הוא מתקדם לו פה בצ'יל. בלי הידיעה שיכול להיות שמישהו עכשיו מכוון לו עם סנייפר. אני רואה שהוא מסודר מבחינת טילים. חבל שאין לו נשק אחר לתקוף איתו חוץ מפאמפ. נו, מצא פה מישהו. ויש עוד מישהו לידו. אוי אוי אוי. ויורים בו אני חושב שזה דניס. טוב, נהיה משעמם איתו, בוא נעבור. אני שומע יריות. וגם הוא מתקמפר. הוא שוחה. אוקיי, הוא נראה לי בפייט. וואו, הזון לא לטובתם נגיד ככה. יש לו כדור אחד לסנייפר. Oh no. איירון פוקסי. איירון פוקסי בחיים, איך שרדת? בוא נצפה בך, יאללה. יאללה, I stand with איירון פוקס. כנראה שהוא לא ממש מעורב בפייטים. בוא נראה מישהו שכן מעורב, צריך קצת אקשן. מכוונים עליו עם סנייפר, איזה מסכן. בלי לראות את זה. אוקיי, יורים בו. וואו. איירון פוקס בפייט? אוקיי, איי. עידו מת. אוקיי, ואיירון פוקס שוב בצ'יל. נהנה לו. Nice. והשולט מת. וקרב מותח. איך הוא ייגמר? דניס הוא אחד הטובים שיש במשחק, אז הוא מת לזון, לא משנה. לפחות מתן קיבל את הקרמה על הסנייפ שהוא דפק לי. בוא נראה מה עם איירון פוקס. הוא אשכרה חי, מה אני רואה? אוקיי. בהחלט מעניין. מרתק. וואו. לפי מילים. זה רזון מוריד 10. אני לא חושב שהוא יפרוט את הזון. אתם קשוח. וואו, היידה איירון פוקס, כולנו איתך. תביא לנו טווין הביתה ותאכל כבר פיצה. מה קשה? שישים מילים. יופי. אוי. אז אני לא בא לו בטוב, אוקיי. מישהו מת. איירון פוקס עדיין חי. עד עכשיו היה לנו ג'קה? לא בטוח שזה בחוקים. אוקיי, הוא מת, לא משנה. ודניס נגד בני. מי ייקח את הגיפט? מי הולך לנצח את המשחק? וואו. רגע מותח חברים בני יש לו גובה, אבל הוא מפיל אותו, ידעתי שהוא יעשה את זה. והוא עולה אליו, הוא אכל פאמפ לראש, וואו, ובני ניצח. תן לנו איזה ריקוד. טקסי עולה 1200. מה עולה? 1200.
אפשר? 1200? כן, טקסי. טקסי? טקסי. אתה כוסון. דמי, קוראים לו דומי. דומי נראה לי. יש פה יו. אוקיי, תהנה לך ילדון. תודה, ביי. שלח שקיבלת את הגיפט. כן.